אגיד לכם מה קורה. כאן המדריך וגם השופט, תוך כדי, וכאן הקבוצה של ים, ואני לא יודע מה הקבוצה השנייה, אני לא זוכר את השם שלהם. אוקיי, פה הקבוצה של ים מתחילה את ההתקפה, פה הוא מוסר לי, לא יודע, ומרים ולא מפגיע, ואחד מהם עשה פה בא מאחור ונתן לו איזה אחת, וניסה לעשות עכשיו גליץ'. אחד בא לפה וניסה לקחת את הכדור, אבל לא. ואז פשוט הוא עשה גליץ' והוא הצליח לעצור את זה. בדיקת קרייסקס קטנה הייתה פה. טוב, הקבוצה היריבה עם הכדור מנסים לעשות לו גליצ'ים והצליחו, וזה היה פאול לצערנו. מה? זה לא היה פאול, התבלבלתי בגול. אוקיי, עושה פה טאקל, מעביר אותו מעל ומרים ולא מצליח, ועוד פעם מרים, בוא נראה אם הוא מרים, כן, וגול. גול. השחקן הפולני, נראה לי, מה זה פולני? אני לא יודע. השוודי נראה לי, שוודי, לא יודע. מה זה היה הפלוס הזה? מד"א, ארץ מד"א, אוקיי. השחקן המדעי, מד"א, השחקן הרפואי, הפגיע גול. מרים, וזה לא גול. והשוער עם הכדור מעביר לשחקן של הקבוצה היריבה, ועוד שחקן, ואנחנו חוטפים לו, והוא מוסר פס עקום שהתבלבל. הוא חושב שיש מישהו מאחור. עכשיו הקבוצה היריבה עם הכדור שמעביר לקבוצה היריבה, והוא רוצה לעשות גליץ' וכמעט מצליח. ויודעים שהולך להיות פה קרייסס, ואת העבירה, יש עבירה, יש חופשית להם, והם לא הצליחו. אני יודע מה לעשות, תסתכלו איזה פולנטני, והם לא מצליחים. אוקיי, השוער עם הכדור מעביר לשחקן של קבוצה של ים, ניימר ג'וניור, שמעביר לא יודע איך קוראים לו, שחקן מדעי, רפואי. אוקיי, סרחיו רמוס מנסה לעשות גליץ', אבל עכשיו קרן, לא יודע, כן, קרן לקבוצה יריבה. האם הם יפגיעו? לא. אמור להיות פה גול אגדי, לא. שום דבר. היה הולך להיות פה גול של טעות שוער של הקבוצה היריבה. הנה, עכשיו ניימר ג'וניור הולך לקבל את הכדור ולעשות מספרת, חצי מספרת, וניימר ג'וניור, ניימר סיביליה ג'וניור הפגיע חצי מספרת העונה הזאת. איזה דבר. נעבור למחצי, או לא, היה כבר מחצית, זה מטומטם אני. אוקיי, פה כמעט היה עבירה, אבל לא, השופט המשיך את דרכו. פה הולך להיות קצת גליצ'ים. אוקיי, השוער עשה טעות, אבל הוא מתגבר על הטעות הזאת. הרפואה עשה שחיל לבן אדם, ונגמר המשחק. התוצאה היא 2-1 לטובת הקבוצה של ים. מה אתם חושבים על זה? אין לי בעיה. אז חבר'ה, נתראה בסרטון הבא. תנו לייק וסאב כמו שהולך להיות בסוף. 3, 2, 1